דיירי דיור מוגן, אנו שוטרי מרחב איילון מצדיעים לכם, שורדי השואה ואזרחים ותיקים, בשם משטרת ישראל. אנו מוקירים את תרומתכם לעם ולמדינה, מאחלים לכם בריאות ומחבקים אתכם בתקופה קשה זו. יחד איתכם נעמוד כאן בצבירה לזכר ששת המיליונים שנספו בשואה. להיות מוכנים טלפון קרובים לדור ומצדיעים, עוד בדיוק חצי דקה.